בן זונה היה מחבל מסריח. זוז אחורה. זוז טיפה אחורה, בבקשה. תהרגו את הזין הזה, את הבן זונה הזה. שומרים עליו כמו בן זונה. איפה הבחור שביקשתי לך פרטים? איפה הבחור שביקשתי לך פרטים ממנו? הסגן אלוף איפה הוא? הסגן אלוף איפה הוא? תרחיק אותה בחור הזה. קפל אותו. קפל את הבן זונה, מחבל מסריח. אין בעיה, תן רק לראות, זה כיף אחי. צלם משם. הוא בסוארמה הוא בא אליכם? כן. אתה חי להביא ליונתן החבר שלי. תראה איזה פרצוף. איזה פרצוף. איזה פרצוף יש לך. איזה פרצוף. המשך. תעסק אותם פה. חבר'ה, לכו אחורה. בוא לפה, לך אחורה. תסתכל אליי, אל תלך מצד ימין, אני אומר לך, אחורה, לך אחורה. אמא שלו. יונתן, הבחור ההוא, אנחנו בנוח. אני כבר כל זה למה הוא פה עדיין? חבר, אני לא אוהב